איך להתקין ולהפעיל איסים במכשירי סמסונג. מיד לאחר הרכישה תקבלו הודעה מוורד 8 עם הוראות התקנה פשוטות. בצעו צילום מסך של קוד ה-QR, היכנסו להגדרות, חיבורים, מנהל סים, הוסף איסים, סרוק קוד QR, לחצו על אייקון הגלריה ובחרו את צילום המסך של קוד ה-QR ולחצו הוסף. לאחר הורדת האיסים במכשיר סמסונג, גשו להגדרות. חיבורים, רשתות תקשורת סלולרית, פיתחו נדידת נתונים, ובשמות נקודות גישה בחרו איסים וסמנו את השורה העליונה. בישראל, גשו להגדרות, חיבורים, מנהל סים, ומשם סיגרו איסים וורד 8. בנחיתה בחול, גשו להגדרות, חיבורים, מנהל סים. יש לפתוח איסים וורד 8 ולסגור סים קבוע. יש לוודא בהגדרות, חיבורים, רשתות תקשורת סלולריות שנדידת נתונים פתוח, ובשמות נקודות גישה לוודא שהשורה העליונה מסומנת ולהתחיל לגלוש. תודה שבחרתם וורד 8, ושתהיה לכם גלישה נעימה.